יש לי חברים נמצאים בחוץ לארץ שהם משתגעים כאילו זה הבן שלהם הם מרגישים שכבוד עם ישראל המילה חולל היא קטנה הושפל, הושפל ממש אתה לא נותן כבוד לעמך לטחון את אלה מייחלים לך בשמחת תורה בשיא של השיא של כל החגים יותר גבוה מיום כיפור אנחנו כואבים כאב כזה נורא זה לא תאונה זה אפילו לא אנשים שנהרגו זה נרצחו באכזריות שאין למעלה מהם אי אפשר לומר יותר גרוע מהנאצים אבל זה לא יותר גרוע מהנאצים מכיוון שהם לא מספיק חכמים הם לא מספיק מוכשרים אבל הם הרבה יותר רעים הרבה יותר רעים ואנחנו ידענו אבל לא יודעים עד כמה אנשים לא מדברים ולא מספרים אבל קצת מדי פעם אנשים שומעים מה מדובר וזה נורא מכל נורא מכל כולנו פה כואבים את הכאב הנורא הזה ולא רק יהודים עמים שלמים שמצפים לטוב ולאור ורוצים כבר לצאת מכל הרשע והאכזריות והתרבות הרעה הזאת שהייתה בעולם שנים מצפים שכבר יהיה בעולם של טוב, של ואהבת לרעך כמוך של צדק, של משפט וחסד פתאום רואים את הארס הנורא הזה קם ומרים את הראש אנשים שמתגאים באכזריות שלהם מתגאים ברון, הנאצים הסתירו אמרו לא, לא היה, לא נכון לא הייתה שואה אלה מתגאים מסתובבים על עצמם בחוצות עזה השם ירחם השם ירחם וכנגד זה בא עם ישראל והמלך כולם צדיקים עם של טוב עם של חסד, עם של רחמים. גם עכשיו, ברגע זה, אנחנו מרחמים עליהם. נותנים להם עבודה, חשמל, מים, מעבירים להם כסף. שלא נתבלבל. זה בטעות. אבל הטעות מרוב רחמים. טעות מרוב טוב. טעות מרוב אהבה. טעות מלדעת איך להאכיל, להאכיל את הנשמה הגדולה של אברהם אבינו שפועמת בכל אחד מאיתנו. נשמה של טוב. זאת נשמת עם ישראל. אני רואה אותה. כולכם רואים אותה. הייתי אתמול עם הלוחמים בצאלים בגבול הדרום אתה רואה את הנשמה הזאת אין דבר כזה אמר לי מישהו מהמפקדים שם ציפינו ל-100% גיוס קיבלנו 150% גיוס אנשים הגיעו מחוץ לארץ אנשים שכבר עבר זמן הגיל שלהם, באו. חתנים באו מתוך החתונה. אנשים אנשים שלהם בהיריון, חודש שמינית שהיא, הגיעו. עם טוב והמלך, כולם צדיקים. דתיים, חילונים, ימני, ימי, שמאל, לא משנה. כולם מתייסים, כולם מתייצבים. פתאום כל הוויכוחים שלפני שבוע אף אחד לא מבין על מה הם היו בכלל אנחנו התווכחנו לפני שבוע? אנחנו רבנו לפני שבוע?
איפה כל זה? לא קיים. זה עם ישראל. העם הטוב, האור, האור, האור. הילדים האלה, ילדים של אור. ילדים של טוב. ילדים של חיים. זה אור מול חושך. זה הלוויה היא שהאור חטף מכה. הטוב חטף מכה. החסד חטף מכה. הרשעה היום הראש. ועם ישראל היום כואב. כואב, בוכה. בוכה, אבל לא מיואש. בוכה, אבל לא מתפרק. בוכה ומתאחד. בוכה ומתחזק. בוכה ומתגבר. בוכה וקם. אל תשמחי, אוהבתי לי כי נפלתי. קמתי. כי אשר בחושך, אשר עומדי. אל תשמחי פלשת, כי מתכונך לגגות. אל תשמחו, אתם טועים, אנחנו בוכים. הלב שלנו קרוע. אנחנו קורעים את הבגדים שלנו. אל תתבלבלו. אל תתבלבלו. אין עם כלב יקום, וכארי התנסה. כארה שחר, כארי וכלבים יקימנו. זה אנחנו. קמנו אחרי השואה. אם קמנו אחרי מלחמת יום כיפור, אחרי הטעות הנוראה שאנחנו עשינו, אולי זכיחות, כמו עכשיו, אם קמנו, ונתעודד. שבע יפות צדיק לכאן. אנחנו קמנו עכשיו בדמעות, בתוך החלטה. זהו. נפלנו מספיק. הגיע זמן. עם ישראל כולו בוכה עם המשפחה, בוכה עם המשפחות, בוכה עם החיילים, בוכה עם הלחומים, בוכה עם הקיבוצים, בוכה עם המושבים, כולנו. פעם היינו נראים נפרדים, אין בין דם לדם, בין דין לדין, אין, אין זה. אנחנו ביחד, אנחנו ביחד. הארונות שמונחים עכשיו בבתי העלמין, במרכזי הזיהוי, ערימות של אחד על אחד. הדם של כולם מתערבב. זאת המציאות העובדתית. זה מה שקורה. אנחנו צריכים להישבע. לא עוד. לא עוד. לא עוד. צריכים להחליט, די לסירת מהר, די למחלוקת, די לסרטת הסמים. חשבנו שזה לא יקרה לנו. קרה. קרה. לא רוצים לחזור לחורבן שלישי. לא רוצים לבוא למקום הנורא הזה. קיבלנו מכה. נקום, קבל עזר השם, אנחנו קמנו ועודד, אמן לך.